שלום לכולם. הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של למה אלוהים ברא את הרצון של האדם. למה אלוהים בכלל ברא את הרצון של האדם? ובעצם השאלה הזאת בצורה הרחבה יותר זה בעצם למה אלוהים ברא את העולם, למה אלוהים ברא את העולם הזה, למה אלוהים ברא את הרע, למה אלוהים ברא את הטיפשות, למה אלוהים ברא את הנפרדות, למה אלוהים ברא וכו' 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 וכו'. ובעניין הזה יש הרבה תשובות. יש את התשובות של האפיקורסים ויש את התשובות של אלה שיודעים את, יודעים את האמת. והתשובות של האפיקורסים, אנחנו ניתן להם כדי להזכיר את התשובות האלה, נסביר למה הן לא נכונות ואחר כך נתקדם קדימה. התשובות של האפיקורסים לדוגמה, נגיד חז"ל לדוגמה, טיפשנו זיכרונם לברכה, אמרו העולם הזה הוא כפרזדום ובפני העולם הבא. וכיוצא בזה עוד רעיונות אחרים שבעצם תכליתם לומר לך, אתה יודע למה קיים העולם הזה? זה רק פרוזדור לעולם הבא. אלוהים ברא את העולם הזה היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. שבמאמר מוסגר רבי נחמן לדוגמה אמר, ולא תבוא עליו השמש, אל תעשה את המצוות בשביל שאחרי המוות שלך תקבל שכר. העולם הבא זה פה, ותכף אני אסביר את העניין. בכל מקרה, אחד הקונספטים אומר שבעצם העולם הזה נברא בשביל העולם הבא. הרע נברא כדי לתת לך בחירה, כדי שבסוף ייתנו לך שכר. וכולי וכולי, אלוהים נתן לך רצון כדי לעשות לך טוב, וכיוצא בזה תשובות שונות. והעניין הוא שמצד האמת, התשובות האלה הן לא רק שהן שטות מוחלטת, הן גם כן אפיקורסות מוחלטת, ונסביר למה אפיקורסות מוחלטת. כי אלוהים מוגדר, לפחות ברמת ההגדרה שלו, הוא מוגדר כישות בעלת אין סוף יכולות, בעלת יכולת בלתי מוגבלת. בנוסף לזה גם כן, אלוהים מוגדר כישות טובה. עכשיו, מאחר שאלוהים מוגדר כישות עם יכולת בלתי מוגבלת, ממילא זה אומר שלא ייתכן שאלוהים יעשה משהו בשביל משהו אחר. כי כאשר אתה אומר שאלוהים עושה משהו בשביל משהו אחר, בעצם הפך את אלוהים לנכה ולישות מוגבלת. כי ישות שהיא מוגבלת ביכולת שלה, אז היא עושה דבר אחד בשביל להשיג דבר אחר. זאת אומרת, לדוגמה, כמו נגיד השטות שהדתיים אומרים, אתה יודע למה אלוהים עושה לך רע? זה לטובתך, זה כדי לעשות לך טוב. נגיד, אבא שעושה ניתוח לבן שלו, כדי לעזור לבן שלו. אבל בן אדם הוא פשוט מוגבלת, הוא לא יכול ישר לעשות לילד שלו טוב, הוא צריך קודם כל לעשות את מה שהוא מוכרח כדי לעשות לו טוב. עכשיו, לעומת זאת, אלוהים הוא הרי ישות בלתי מוגבלת, וישות שכוחה הוא בלתי מוגבל, לא יכול להיות שהיא תעשה משהו בשביל משהו אחר. כאילו, עכשיו, וגם אם נאמר שאלוהים הוא עושה בשביל משהו אחר, כי ככה הוא רוצה נניח, אוקיי? זאת אומרת שיש לו עניין לעשות את התהליך. אבל בכל מקרה, בין כך ובין כך ובין כך, לאלוהים יש בחירה חופשית על כל. ולכן, אם הוא באמת היה רוצה את העולם הבא, אז הוא ישר היה בורא את העולם הבא. עכשיו, הקונספט לדוגמה, שאומר המושג שנקרא נעמה דקיסופה, אחת השטויות שהומצאו על ידי רבי שמעון בר יוחאי, או הארי, או מי שזה לא יהיה שם בספר הזוהר, המושג הזה נעמה דקיסופה הוא כפירה בשטות מוחלטת בצורה חולנית. למה? כי מה זה נקרא נעמה דקיסופה? נעמה דקיסופה פירושו לחם בושה. זאת אומרת, הם אומרים, אם אלוהים ישר היה עושה לך טוב, היית מתבייש. ולכן אלוהים עשה לך יצירה רעה וכו' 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 וכו', ואז בסוף הוא ייתן לך שכר. עכשיו, יש פה מלא סתירות, מלא שטויות בדבר הזה, כי מצד אמת בכלל גם אין לך בחירה וכו' וכו', אבל זה עניין אחר. ככה שמה שייך לקבל שכר על משהו שאלוהים עשה דרכך. אבל לומר שאלוהים לא יכול לתת לך טוב כי אתה תתבייש, זה אחד הדברים הכי מטופשים, שזה אבסורד איך אנשים בכלל חושבים את המחשבה הזאת. כאילו, מה זאת אומרת? אלוהים הוא כל יכול. מה זאת אומרת? אם הוא רוצה לעשות לך טוב, הוא יכול לעשות לך טוב בלי שתתבייש. מי ברא את הבושה? אלוהים ברא לך את הבושה. אז מה, אלוהים דפוק? כאילו, קודם כל עושה שתתבייש, והוא עושה לך בטבע שלך שאתה תתבייש לקבל טוב בלי לעבוד עבורו, ואחר כך הוא אומר, טוב, אז עכשיו אני לא יכול לעשות לו רק טוב, אז אני אתעלל בו קודם? כאילו, זה הגיוני? אלוהים הוא כל יכול, הוא יכול, אם הוא רוצה לתת לך טוב, הוא יכול לעשות לך טוב,
בלי להעביר אותך במסלול מכשולים הזה. ולכן זה אפיקורסות ושטות מוחלטת לומר שאלוהים עושה משהו בשביל לעשות משהו אחר. אם אלוהים עשה לך, אלוהים עושה לך את מה שהוא עושה, כי זה, כי עכשיו יש סיבה. זה בכלל לא קשור לעולם הבא, או לטובה, או כל השטויות שהומצאו על ידי טיפשנו זיכרונם לברכה. ובנוסף לכל זה, לא רק שאלוהים הוא ישות בלתי מוגבלת, הקושייה יותר חזקה, הרי הוא בכלל טוב. זאת אומרת, אתה יכול להגיד, הוא ישות בלתי מוגבלת, אבל הוא מניאק, ולכן הוא רוצה לעשות לך רע. בסדר. וגם אז, אז הוא עושה לך רע כדי לעשות לך רע, לא לטובה, כן? אבל אם אתה עוד אומר שאלוהים הוא גם ישות בלתי מוגבלת, הוא גם טוב, אז איך יכול להיות שהוא יעשה לך משהו בשביל משהו אחר? כאילו, מה ההיגיון בכך? זאת אומרת שבעצם כל מה שאלוהים עושה, הוא משיג את התכלית באותו דבר. ולכן לדוגמה, רבי נתן, מברסלב, שהיה תלמיד של רבי נחמן, שהוא היה אפיקורוס, אז הוא אמר לרבי נחמן, אמר לו, אני יודע שאלוהים עוד יגמור כרצונו. אז כאילו אלוהים עוד יום אחד עוד יצליח לתקן את העולם הזה. אז רבי נחמן אמר לו, מה זה מה שאתה אומר אלוהים יגמור כרצונו? השם יתברך גומר תמיד, מה זאת אומרת? אלוהים בכל פעולה ופעולה שהוא עושה, הוא כבר בתכלית הסופית, הוא לא עושה בשביל להשיג דבר אחר. ובעצם אז עכשיו השאלה נשאלת היא, זה אוקיי, אז למה בעצם אלוהים עשה את הרע? מה האינטרס שלו בסיפור? והתשובה לשאלה הזאת היא כרוכה בשאלה אחרת. זאת אומרת, היא כרוכה בתשובה לשאלה אחרת. כי יש בעצם שאלה נוספת. השאלה היא, זה לא למה אלוהים עשה את הרע, או למה אלוהים ברא לך רצון וכו' וכו'. אני רק יוסיף עוד איזה נקודה לגבי הנושא של הרצון. כי יש פה עוד איזה שאלה. השאלה היא, אוקיי, אז למה יש לבן אדם רצון? מה זה אומרים? כי אלוהים רוצה לתת לך טוב, והוא צריך בשביל לתת לך, הוא צריך שיהיה לך רצון. כי אם לא יהיה לך רצון, איך הוא יוכל לתת לך? והשקר, יש פה גם שקר, כי גן עדן, הדתיים בונים על גן עדן, כן, אבל הם לא קולטים שגן עדן, הגן עדן, קודם כל ב-99% הם נכנסים לגיהנום, כן, כאילו אין פה בעיניים כבר בגיהנום, הם ב-100% בגיהנום, וגם אחרי המוות הם יכנסו לגיהנום על זה שהם כפרו באלוהים האמיתיים, שברא את האלוהים שלהם, כן, אבל הם כן יחזרו בתשובה, נחזור בתשובה, הם יכולים לחזור בתשובה, לדעת שיש אלוהים אמיתי שאצלו הכל טוב, ובזה יתכפר להם הכל העוונות שלהם. ואפילו יום כיפור לא יכפר להם את הכפירה שהם כופרים באלוהים האמיתי שעושה תמיד טוב, כי הם כופרים והם אומרים שהוא עושה בשביל העולם הבא, שהעולם הזה זה רק פרוזדור, שכמו הרמח"ל בספר מסילת ישרים שכתב, ובעולם הזה אי אפשר לקבל את הטוב של אלוהים, רק בעולם הבא, שהוא בעצם היה אתאיסט. כמו משה רבנו שהיה אתאיסט, כי אלוהים אמר לו, לא יראה לי אדם וחי. אז הוא אמר, טוב, אי אפשר. מה זאת אומרת אי אפשר? אלוהים הוא כל יכול. היית צריך להגיד לו, סליחה, אתה כל יכול, אני רוצה לראות אותך ולהישאר בחיים. מה אתה כופר? מה, אתה לא יודע שאלוהים הוא כל יכול? תיכנס איתו למסע ומתן, אולי הוא בודק אותך רק לראות מה תגיד. בכל מקרה, מה שקורה שבגן עדן זה בעצם גיהנום. כי למה זה גיהנום? כי אתה תמיד רוצה ורוצה ורוצה ורוצה, והנשמה לא שבעה לעולם. זאת אומרת, ולא משנה מה תעשה, אתה תמיד תרצה עוד. ולכן גם הגן עדן שלהם הוא בעצם גיהנום. ואז מה שהם אומרים, הם אומרים, למה בעצם יש לנו רצון? כי אם לא יהיה לנו רצון, לא נוכל לקבל הטובה. אבל מה הם שוכחים? הם שוכחים שהטוב האמיתי זה אלוהים. זאת אומרת, אלוהים הרי מה יותר טוב? מי נהנה יותר? אלוהים עצמו או ישות שנמצאת בגן עדן ומקבלת הטובה מאלוהים? מי נהנה יותר? אלוהים. זאת אומרת, הטוב עצמו, לפי ההגדרה הדתית, היהודית, או איך שנקרא לה, הוא אלוהים. הטוב עצמו זה אלוהים. אז אם אלוהים עצמו הוא הטוב, אז כל דבר שהוא פחות מאלוהים עצמו, הוא פחות טוב. זאת אומרת, גם בן אדם שיש לו רצון לקבל הנאה והוא מקבל את ההנאה, עדיין פחות טוב לו מאשר רמת הטוב שאותה אלוהים עצמו חווה. ומאחר שאלוהים הוא ישות שהיא כל יכולה, ומאחר שאלוהים הוא טוב ורוצה לעשות לך טוב, בהנחה שעושה מה שהוא באמת רוצה, מה שהיה מתבקש, שאם אלוהים כל כך טוב, והוא כל כך כל יכול, כן, אבל הוא יכול לעשות הכל, אז שהוא יברא עוד אלוהים כמותו. זאת אומרת, למה אלוהים צריך, כי השאלה נשאלת, האם אלוהים יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים אותה?
התשובה היא כן, ברור שכן, הוא יכול לברוא אבן שהוא לא יכול להרים אותה, אף על פי כן הוא יכול להיות מסוגל, בו זמנית להיות מסוגל להרים אותה, למרות שהוא לא מסוגל להרים אותה. ואלוהים הוא כל יכול, ומאחר שהוא כל יכול, אז הוא יכול לברוא עוד אלוהים, כמותו, אין סופי כמותו, בצורה מוחלטת, ואף על פי כן להישאר אלוהים אחד. הוא יכול, כי זה בעצם אותו שאלה, כן? כי התשובה לשאלה שאלוהים יכול לברוא אבן, ויכול לעשות שהוא לא יכול להרים אותה, ואף על פי כן הוא יוכל להרים אותה, זה בעצם אלוהים יכול לצמצם את עצמו ולהישאר עד סופי. שזה בעצם אומר שאלוהים יכול לברוא עוד אלוהים כמותו ממש מוחלט, בלי שום רצון, עם חיסרון, בלי שום רע, בלי שום וכו' וכו', ואף על פי כן להישאר אלוהים אחד. ומאחר שאלוהים הוא כל יכול, אז אם הוא באמת רוצה לעשות טוב, אז למה הוא לא ברא עוד אלוהים כמותו? למה הוא צריך לברוא לך רצון, שיהיה לך חיסרון, ולמלא לך אותו? שיברא עוד אלוהים כמותו. אז למה? זאת אומרת, ובעצם לשאלה הזאת אין תשובה. כאילו לדתיים אין תשובה, כן, לדת אין תשובה. בפועל אין שאלה, תכף נסביר למה, אבל למרות שאני אגלה בשושו, כן, שלא ישמעו שאמרתי את זה, מצד האמת, אלוהים ברא עוד אלוהים כמותו. יש אין סוף אלוהים, כל מה שקיים זה אלוהים. עכשיו, האדם לא חווה את זה, זה כבר שאלה אחרת, אבל מצד האמת אין שום ישות בעולם שהיא לא אלוהים. יש אין סוף אלוהים, ואף על פי כן כולם ישות אחת, אבל זה כבר עניין אחר. כי זה כבר נגד השכל, איך יכול להיות שישות שהיא מצומצמת היא אלוהים, והיא גם מצומצמת וגם אלוהים בו זמנית, זה כבר שאלה אחרת. אבל בכל מקרה, הרעיון הוא שבתפיסה הדתית שאומרת שאלוהים ברא לך רצון כדי שהוא יוכל למלא לך אותו, זה שטות מוחלטת. כי אלוהים, קודם כל אלוהים יכל, הוא כל יכול, הוא יכול לתת לך את אותו הנאה גם בלי רצון. מה, הוא כפוף לאיזה מערכת חוקיות? הוא יכול לתת לך את אותו תחושת הנאה, גם בלי שלפני כן תרגיש שחסר לך משהו. א', וב', למה הוא בכלל צריך לברוא אותך ולתת לך? כאילו שיברא עוד מישהו כמותו. ואם הוא ממש טוב, שיברא עוד אינסוף ישויות כמותו. וזהו, כאילו למה הוא צריך לברוא בני אדם מצומצמים ולתת להם הנאה, אם הוא מראש יכול לברוא עוד, עוד, עוד אלוהים כמותו. וזהו, בזה נסגור את הדיון, אז הוא לא צריך לתת להם שום דבר, וטוב להם מעצמם, וזהו. בין כך ובין כך, התשובה לשאלה הזאת, אז בעצם השאלה, אז למה הוא ברא את כל הברדק הזה? והתשובה היא שכדי למצוא את התשובה לשאלה הזאת, צריך לשאול שאלה אחרת, והיא, למה בכלל לאלוהים יש רצון? זאת אומרת, עד שאתה שואל למה הוא ברא את הרע, או למה הוא ברא את הבחירה, או למה הוא ברא את הרצון, או מה שזה לא יהיה, תשאל למה בכלל הוא ברא. זאת אומרת, למה הוא ברא? כי הוא רצה. אוקיי, ולמה בכלל הוא רצה? כי הוא ברא את הרצון של עצמו, אוקיי, אבל למה הוא ברא את הרצון של עצמו? ואז זאת השאלה שמפחדים לשאול אותה, כן, אנשים מפחדים לשאול מה ברא את הרצון של עצמם. אנשים מפחדים להתבונן בדבר הזה, רק רגע, למה אני רוצה את הרצונות שלי? מאיפה הם באים? מה גורם לי לרצות להרגיש טוב? מה גורם לי לחשוב שזה טוב וזה רע? מה מפעיל אותי? מה מניע אותי? מה, יש לי בחירה? אין לי בחירה? מה מפעיל אותי? אותו דבר לדבר אלוהים, הדתיים מפחדים לשאול, טיפשי בזיכרונם לברכה, אסרו על האדם לשאול מי ברא את הרצון של אלוהים, מי ברא את אלוהים, אסרו לשאול למה? כי הם ידעו שאם אתה תתבונן בזה, אתה תגלה הרבה דברים שאולי לא רוצים שידעו אותם. בין כך ובין כך, האדם צריך לחקור ולשאול את השאלה האמיתית שהיא, מי ברא את הבריאה הראשונה? והבריאה הראשונה היא לא העולם, הבריאה הראשונה היא הרצון של אלוהים לברוא את העולם. מי ברא את הרצון של אלוהים לברוא את העולם? מי ברא בכלל את הרצון של אלוהים? מי בכלל הפריד את אלוהים מהרצון שלו? הרי אם אלוהים היה אחד, איך בכלל נפרד? מה גרם לרצון שלו להיפרד ממנו? וכולי, שזה בעצם אומר שבן אדם צריך להבין מה זה אלוהים, מה היה לפני ואיך נוצר הסיפור. אתה צריך להבין מה היה לפני בריאת העולם להבין, כן, כן, למרות שאמרו שאסור. אני אומר שלא רק שאסור, אלא אסור לא להבין, אתה חייב להבין. ואם לא תבין, אתה תמשיך להתעתע כאן בגיהנום. אתה חייב להבין את המהות של המציאות. מהות, כדי להבין את המציאות, אתה צריך להבין את מהותה, ומהותה פירושו להבין מה היה לפני. ומי שיחקור את זה, בסופו של דבר הוא יגלה שיש אלוהים חדש, שבו אנשים לא מתבוננים, אבל יש אלוהים חדש, שאצלו הכל אחד. ולא ניכנס עכשיו, ושם בכלל אין שום שאלה כלל, ולא ניכנס לעניין של מהו האלוהים שלפני, אבל מה שבעצם עשינו, זה כיוונו את הבן אדם לכיוון הנכון. זאת אומרת, במקום לשאול למה אלוהים ברא את הרע בעולם, תשאל למה בכלל אלוהים רצה לברוא משהו, למה בכלל יש אלוהים רצון, איך נוצר הרצון של אלוהים?
איך נוצרה ההתהוות הראשונה, איך נוצרה הנפרדות הראשונה, ועל ידי זה, האדם בסופו של דבר מפסיק לכפור באלוהים, ולומר שאלוהים עושה בשביל משהו אחר, אלא מבין שאלוהים משיג את התכלית בכל דבר, ועל ידי זה גם האדם עצמו חי חיים טובים באמת. לשלכולם, המשך יום של חיים טובים באמת. תודה.